טוב, אני מציעה שנזרוק לו... לא, ארז, יש לי כאן את הספרי דובים, אנחנו יבריך אותו, ארז, יש צופים! אוי, מה, יש צופים? איך הם הגיעו לשם? איי, מצטערים! אנחנו מצטערים. אז בוא נתחיל! אוקיי. אז כאן ארז. ונופר, הרילוקיישנים! אוקיי, אז אחרי אנחנו כאן ואתם רק רוצים לדעת משהו? יש לנו אורחת מיוחדת, היא כבר הייתה באחד מהסרטונים, אבל אנחנו חושבים שיהיה כיף לראות אותה שוב. תקבלו את מעיין! אז מעיין, מה יש לך לספר? היי, שכחתם אותי! אוה, נכון. שכחתם את עומר, אז יש לנו שני אורחים, בן ובת. עומר ומעיין. אם לא ראיתם את אחד הסרטונים. היה שם. אז... אוקיי. אז, אוה, אנחנו ב... אנחנו עכשיו בגרנד טיטון, שזה איזה נשיונל פארק, פארק של הטבע, וגם אנחנו בדרך ליאלוסטון, שזה גם פארק טבע, ועומר ומעיין גם בטיול. שנייה, אני צריכה להביא משהו, להראות לכם. וגם זאת נסיעה ממש ארוכה מהבית, איזה 16 שעות מהבית ליאלוסטון, אבל אנחנו עושים את זה כמה ימים. אנחנו כבר עברנו 4 מדינות. קודם קליפורניה, יצאנו מקליפורניה, אחרי זה היינו בנבדה, אחרי זה היינו ביוטה, אחרי זה באיידהו, ועכשיו אנחנו ב... ושכחתי להגיד לכם, יש לנו כאן ספרי דובים. כן, כי יש פה הרבה דובים, נכון, שאם נראה אחד. שנייה, אני אספר לכם. אז אם נראה דוב, נעשה, אז אנחנו נשים עליו דו ספרי והוא פשוט ילך. או, זה כמו סנאי כזה, אבל קוראים לזה צ'יפמנק. הוא מאוד חמוד. ותסתכלו, יש לנו כאלה משקפות שאנחנו רואים דברים ממש מקרוב. עכשיו אני רואה את אמא שלי מטושטש, מאוד מאוד מטושטש. נכון, יש פה נוף ממש יפה, אתם יכולים אפילו לראות. יש פה ערים מוצלגים, יש פה אגם. ויש פה כל מיני חיות חמודים, כמו הצ'יפמנק הזה, שנראה קצת כמו סנאי. אז יש לנו את הספרי דובים וגם את המשקפות, את המשקפת הזאת, למקרה שנראה משהו יפה או למקרה שנראה דוב והוא מתקרב יותר מדי. אז ארז, לך יש משהו להגיד? או לעומר? אז אנחנו עכשיו היינו בטיול של מייל בערך, ואנחנו גם נחזור את הטיול הזה. כן. זה הלוך הדור. אנחנו גם בטח נעשה כמה סרטונים ביילוסטון שנעלה אותם בין 3 ימים לשבוע, משהו כזה, כי שם, אז אנחנו נהיה שם. ואז, טוב, אז... כן, אז... כן, אז גם אולי אחר כך, נגיד, אנחנו גרים ב... אנחנו עכשיו במלון, כי אנחנו בטיול עכשיו, בשבוע וחצי, אז אולי אחר כך גם ארז ונופר אולי יבואו לחדר שלנו ונשחק, או שאנחנו נבואו לחדר שלנו. נכון! כן, אנחנו עושים את זה. ואסור לנו להיות בבריכה, אז אנחנו לא בבריכה, אבל אם יהיה לנו מותר, אז אנחנו היינו בבריכה. כן, אם אמא שתרשה לנו, כי תלוי כמה אנשים יש, כי עדיין לא משהו. נכון, הקורונה ויירוס, אתם יודעים מה קורה. טוב, אז... יאללה ביי!